שתיים הבאים, תמיר ועומרי, אתם רשאים לקפוץ. נו בראש. שתיים הבאים רשאים. שתיים הבאים רשאים. שתיים הבאים רשאים. בראש. שתיים הבאים רשאים. ועופר אתה קופץ איתי. יאללה עופר בוא. קפיצה שלנו האחרונים, אני ועופר בדרך אליכם. תדליקו פנצים למטה מי שיכול, שנראה אתכם ונצלח עליכם. שקט בקשר. אמור שנית א'. שנייה רגע. קיבלתי מזה. בואו לרגע תביא את כל הכוח שלך אליך ותבדוק שכולם תקינים. כל הכוח שלי אליי כמה שיותר מהר, להצמד אליי. לכבות כולם פנצים, רק אני עם פנץ. מה קיבלת? זה נחשב כארבע. מברג מקודקוד ב', יש לי פה את בנג'מין, בני. צריך שתתן לו היל, מישהו פגע בו עם המצנח וזה הוריד לו את כל החיים. קיבלת, נכון? א', תבדוק שהחבר'ה שלך איתך, כי לא נראה לי שכולם. החבר'ה שלי, תהיו קרוב אליי, תהיו קרוב אליי כולם, תיפלו כולם שכיבה. א', תפיל את כולם כרגע שכיבה ותנסה להבין מה עם כל החיילים שלך. כל החבר'ה שלי צמוד אליי ושוכבים. מה? קיבלתי, סבבה. אני מזהה את החבר'ה של יונתן שם. מה המרחק שלהם מאיתנו, תמר? אוקיי, הנה זיהיתי שם, ליד הבית. בסדר. 200 מטר. טוב, מדווח אלפא מבטא. כיוון צפון מזרח, 200 קצרים מאחורי הבית, חוליה של 3 מלוכלכים. מספרי ברזל אצלי להתפקד 1. אחד. 2, תתפקד. תעלה בקשר, בקשר. 2 נאמר. 2 נאמר, מ3? שבע, דוח מצב שלך. אתה פה. אוקיי, הוא אמר. סבבה. טוב, ככה. א' מב' קבלו, אתם רשאים תחילת תנועה למיקום שלכם, אנחנו מתחילים תנועה. אני מסמן לנו על הרמפה רק.
רגע הייתי במפה, הופה. לשכב כולם לכבות פנצים. לכבות פנצים, טוב. לעבור לוויספר, אף אחד לא זז, אף אחד לא מדבר. חדל. א', תסתמו, אתם מדברים חזק, כולם על הוויספר, אומרי. אנחנו מתחילים תנועה. א', מב' אנחנו מתחילים תנועה. לא בטור להתפזר, אני רוצה נגב מקדימה צד ימין, קלה מצד שמאל, כל השאר בטור מאחורי. א', תפתחו ימינה הרבה ותגיד לעומרי שיוריד להשתק. א' מב' קבל, אני צריך שתדחוף יותר ימינה ותתחיל לגוף לכיוון הנקודה שלך. סליחה, שמאלה. א' עצור עצור, א' עצור עצור, דושקה ומלוכלך מלפניה. קבל, מדובר בשלושה מחבלים. קטנה דיווחים, קטנה. קבל, אנחנו תופסים חיפויים, אתה מצמצם לכיוונם ומפיל אותם, זה בציר תנועה שלנו. חבר'ה, אנחנו מתקרבים, תופסים חיפויים במידה והם מזהים אותם, והם מתקדמים, מצמצמים בשביל להפיל אותם מקרוב. בואו נמשיך תנועה. אמת, החבר'ה של א' כרגע עליהם. אנחנו תופסים פה, תפתחו רוחב מצד ימין ושמאל שלי, ונעים לאט. ועצור. כולם סטטיים, עיניים לכיוון המחבלים. א', קבל, אנחנו בעמדת חיפוי עליך, אתה רשאי לבצע. קיבלתי, אנחנו עוצרים כרגע במיקום, תתקדמו, קבל, יש לך נהג ברכב כרגע שהדליק את הפנס. א', קבל, המלוכלכים נעים כרגע לכיוון דרום, כבר חצו את הציר של הבניין, ונעים עכשיו לכיוון מזרח. הם עושים כמו עיקוף כזה. קיבלתי, אנחנו מתחילים לצמצם לכיוונם. חבר'ה, אנחנו הולכים על החוליה שכרגע נעים מצד שמאל. קטנה. שלילי, שלילי. צמצמו איתי קדימה מהר כולם לכיוון האבנים. תמיר וניצן על המלוכלכים, השתיים האלה, תהיו עליהם, כולם עם לזירות עליהם. תן לי ספירה ואתה רשאי. אנחנו מוכנים, תן לי ספירה. 5, 4, 3, 2, 1. עבודה טובה, חיסול.
רות, הישר, אנחנו מתחילים תנועה לכיוון המיקום שלנו. חבר'ה, אנחנו צריכים לנוע עכשיו לכיוון מערב. רק רגע שנייה שאני אהיה בטוח. כן, מערב. כן. אוקיי. קברו רק את הלזירה. הכל טוב, הם ירו על הפנסים. חבר'ה, אנחנו מתחילים תנועה מהירה בטור, כמה שיותר מהיר. תמיר, אתה מוביל קדימה לכיוון המתחם, תנועה לכיוון צפון מערב, מצד ימין לבניין, לכיוון התורן שכרגע אנחנו רואים מולנו במערב. כולם אחרי תמיר. תנועה מהירה. קיבלתי, אתה חובר פה עכשיו לכוח בבניין? רות, קשר מולי ראשים. תעצור פה. בואו תנסו לאסוף קצת מידע על המתחם פה. בואו ננסה להבין מה קורה. אוקיי, יש לנו ככה, יש לנו שני מחבלים בכניסה, בכיוון אזימוט 270, אחד מצד ימין ואחד מצד שמאל, מרחק של 100 קצרים. עד כאן? מעולה, אוקיי. קיבלתי, אני צריך אבל גם את הכוח, אתה ליד הכוח של א'? תכווין אותם לקבי השתיים האלה, שאני צריך שהם יהיו עליהם. אם אתה לידו, אני מעדיף שתגיד לו ותראה לו את השתי מחבלים שנמצאים בכניסה למתחם. רות. חבר'ה, אנחנו מתחילים תנועה איטית, קונטרול C, מכופפים כולם. שלילי, אתה הרמת רחפן? אוקיי, לא קיבלתי, לא זיהיתי. מאחורי המתחם בצד מערב, קיבלתי. א' מב'. קבל, אני צריך עיניים שלך לכל מה שמגיע מכיוון דרום מערב ומכיוון צפון מערב. אני מסתכל דוך ישירות קדימה, ישירות לפתיחה. רות, אני ממש עוצר 70-80 קצרים מהמתחם ומחכה להתמקמות שלך. נשכב. תהיה עליו כרגע עם העיניים ואני אגיד לך מתי אתה רשאי להפיל. תגיד לי מתי שאתה עליו. אתה על השני חבר'ה בכניסה? קיבלתי. אנחנו נתחיל לצמצם לכיוונו. ממשיכים תנועה. קיבלתי. אם אתם מרגישים לא יעילים ורחוקים, תתחילו להתקדם לכיווננו. פטרול ממערב. רות.
פטרול 2 מלוכלכים, כיוון צפון מערב, כרגע הולכים וחוזרים לכיוון מזרח ומערב. חבר'ה, כולם מזהים את השתיים? אתם פה לידי, אתם שומעים? א', קבל, אני רוצה אותך שתצמצם לנקודה שאני נמצא בה עכשיו. יהיה לך פה הרבה יותר טוב. קטנה. הממליץ לך להתקדם לאזור שלי, נראה לי הטווחים שלכם די קשים. קיבלתי, אז אני כרגע חדול. אנחנו מחכים רגע לאלף שהם יסיימו עכשיו את הכבישה של הבתים שלידם, ואז הם יהיו לטובתנו בחיפוי. אני לא נכנס פנימה ככה. בואו ננסה להבין מה יש לנו פה במתחם. יש לנו פה שני חבר'ה מלפנים, יש לנו פה אזרח שעובד, טכנאי, ויש לנו את החוליה הזאת מצד ימין של השניים שלושה אנשים שהולכים פה הלוך חזור. יש משהו שאני לא זיהיתי? המשך. קיבלתי, אז ידיד אחד ועוד שני מלוכלכים. סך הכל 4 מלוכלכים בתא שטח שכרגע חשוף אליי, ועוד 2 מחוץ למתחם מפטרלים. קיבלתי. קיבלתי. ואני בודק לנו מה עם א', א' דוח מצב. קיבלתי. הכל תקין שמה? קיבלתי. כן, חבר'ה התחילו להגיע מכיוון החוף, הם הפילו אותם שם, חוליה של מחבלים שחשדה שיש פה תנועה. מה זה עוד פעם שום על האזרח? זה האזרח שמגיע מדרום... כן, אתה צודק. קיבלתי, האם אני רשאי להתחיל תנועה לצמצם לכיוון הפתח? רות הישר מתחיל תנועה לכיוון מערב. חבר'ה, תנועה, מי שנשאר פה עכשיו איתי צמוד, תום תצמצם אליי ובני תצמצם אליי, אתם הולכים להפיל את השני חבר'ה בכניסה, תהיו מוכנים. תעצרו. בני אתה על השמאלי, תום אתה על הימני, יפתחו לזירות. אל. על המחבל הימני. אני סופר לאחור שאני אומר אש, יריתם. 2, 1, אש. מי היה לימני? תום, למה אתה לא יורה? זה היה אזרח. תמשיכו תנועה, ירית באזרח. האזרח מתחיל שם לראות. צמצמו מהר. הפלנו סטה 2 בכניסה, אנחנו נכנסים פנימה. קחו שמאלה. תעצרו אותו, תעצרו אותו, תעצרו אותו, תעצרו אותו, שימו לו אזיקים, אזיקים, אזיקים. עוד אזרח פה מלפנים, דרום מערב. עצלן, אתה מזהה את החוליה של המלוכלכים שהלכה פה מקודם? נעלמו לי מתוואי שטח.
א', כאן ב', אני כרגע בתוך המתחם. דוד, נטרל פה את הזה, יש לך פה מגלגלת טרן אוף. קבלו, אנחנו מכבים כרגע את החשמל. כל התחנות קבלו אורות מחובים. אורות מחובים. א', תתחיל לצמצם לכיווננו. קיבלתי חבר'ה, כולם עכשיו סטטים בתוך המתחם. 2 אזוקים, ו3, תתחיל להרים את הרחפן לכיוון העיר. לא קיבלתי? תמיר תגיע אליי, תום תגיע אליי, דוד תגיע אליי. תפסו עם הנזירות שלכם, כל אחד מלוכלך. תמיר אתה על הכי ימני, מצד שמאל שלו דוד אתה עליו. השלישי איפה נמצא? קיבלתי. כרגע תמיר אתה על הימני, דוד אתה על השמאלי. איקון אש. 2, 1, אש. מעולה. כנסו פנימה. 3, תעיפו רחפן באוויר. קבו לזירות. תפסו חיפויים בינתיים. בני לכיוון צפון מזרח, תום לכיוון מזרח, תמיר אתה לכיוון מערב, ודוד אתה לכיוון דרום. שחררת רחפן? איפה הוא? תדר 3. המשך. קיבלתי. תמיר, זה העמדה שלך. אנחנו מחכים עכשיו לרחפן שיזהה את מתחם של הבחור, ואנחנו נתחיל להיכנס פנימה לכיוון. יש כאן מסעית. חבר'ה, מסעית כרגע שהתחילה תנועה בכיוון מערב, לא מזהים אם זה חמושה או לא. להיכנס פנימה, לא להיות חשופים לציר. לא להיות חשופים לציר, להתכופף. משכב. שלוש מקודקוד, אתה עם עיניים שלך מעל העיר? כן. אוקיי, בסדר גמור. סימנת את זה למפה? חיובי, אתה איתנו? קיבלתי, סבבה, אוקיי. בוא נחפש שם באזור. תנסה להכווין. אתה יודע מה? לך שם ליד עמנואל, תכווין אותו. עצלן, אתה על ה... ירית? שלך, שתלת רשאי, תפיל את שניהם. כן. מתחם מסוים שנראה של בכיר, צמן לי אותו על המפה ואנחנו נתחיל תנועה לכיוונו. חבר'ה, אנחנו כרגע בתהליך של מציאת המתחם, הרחפן כרגע בסריקות, אורות קבועים, אנחנו צריכים להתחיל להיכנס פנימה. מה זה? מזמן סגור. איזה מוזיקה? מה? תחברו ותדליקו את הרדיו, כאילו את הווליום. נראה לי שזה כבר לא פעיל. איפה? אני
רואה שהם בתנועה מתרחקים מאיתנו. סבבה, כרגע תן להם להתרחק, עזוב אותם. 3, סומן לנו על המפה. אוקיי, אני מסמן לנו עכשיו ציר תנועה מפה. אנחנו ננוע בין הבניינים. אז אנחנו נתפוס פה חיבורים. כן. אוקיי. קטנה אצלן. קיבלתי, עמנואל. חבר'ה, יש דיווח לגבי המתחם. המתחם מסומן בגולגולת אדומה. מתחם מבוצר על ידי שומרים רחבים. ויש שם, מה אמרת? יש שם ידיד אחד שנמצא קיבלתי. יש שם מוסכניק שעובד גם במוסך עצמו עכשיו, בזה הרגע. אנחנו צריכים להתחיל תנועה עכשיו על הציר השחור. להגיע לבניין שם, להשתלט עליו. אנחנו נתפוס חיפויים והכוח של יונתן יפרוץ פנימה. א' מב' תגיע אליי. שני מלוכלכים בדרך אלינו על הציר הראשי. עצלן אתה על הימני, אתה מזהה? תמיר אתה על השמאלי, תהיו מוכנים בעוד 2, 1, תפילו. עבודה יפה. שתי מלוכלכים חוסלו על הציר הראשי לכיוון מערב שלנו. א', אנחנו מתחילים תנועה על הציר השחור, אתה איתי ביחד, אנחנו נגיע לבניין, אנחנו נתפוס לכם חיפויים ואתם תיכנסו פנימה. אשר קבלה. אנחנו מתחילים תנועה לכיוון דרום מערב. חבר'ה, תחילה תנועה דרום מערב, להיצמד לדפנות של הציר, לא להיות על הציר עצמו. הלאה, קדימה, תנועה. שומע. קיבלתי. א', דיווח מרחפניסט שלי, כל הנקודות על המסועה בצבע אדום, אלה מחבלים שנמצאים בתא שטח. לא קיבלתי עצלן. וואי, יש לי דפקה עכשיו גם לי עם האודיו. הוא חיבה כבר. אני עדיין שומע רעש של מנוע כזה. אני שומע רעש של מנוע כזה, משהו מוזר. או איך אני... קטנה. 3, תחזור על הדיווח. קיבלתי. קיבלתי פי 2 פטרולים כמות או פי 1? חיובי, אנחנו אחריכם. תנועה לכיוון הבניין. חבר'ה, דלגו לצד שני של הציר, בואו אליי. פטרול מלפנים, תעצרו כולם.
א' הם שלך, אני לא מבצע אש. ביצענו אש, הם זיהו אתכם. תמשיכו תנועה. תתפזרו מצד ימין שלי גם ומצד שמאל. קיבלתי, לאיזה כיוון? מערב או צפון? יש מלוכלך שיורד מסולם ממש מולנו. עבודה יפה, תמשיכו תנועה. קיבלתי, תמשיכו תנועה ביחד איתם. קיבלתי, הנה, זיהו אותנו. א', מבחינתי go loud, אנחנו מתחילים להרים את הקצב. חבר'ה, אנחנו מתחילים להרים קצב, כנראה שזיהו אותנו כבר פה. כל מה שאתם מזהים להפיל. א', אתה רשאי להיכנס למתחם בצד שמאל. לא להיכנס לבניין, לא להיכנס לבניין. לא להיכנס לבניין. חכו, חכו. להיצמד לדופן הדרומית, צוות שלי לדופן הדרומית. לדופן הדרומית של הבניין. חבר'ה, להגיע אליי, להגיע אליי. החבר'ה שלי להגיע אליי. תחבו שם את האור של הרכב. שנייה, אני אחבה, אני אחבה. זה לא האור הזה לא... מה אתה אומר? מה באגי? מה באגי? הכל טוב, נמשיך. חבר'ה, אנחנו מתחילים כניסה פנימה, בואו לכניסה הראשית. א', אתה צריך להוביל. הדלת פתוחה, אחי. אוקיי, אני... תמשיך. אתם בטיפולים? קיבלתי שאחד מכם ישים לב שם בכניסה הראשית שלא ייכנסו לכם מאחורה. תום, בוא איתי, תום. אל תעלו עדיין לקומה למעלה, לא לעלות עדיין, לא לעלות. נקייה. קומה תחתונה נקייה, אנחנו עולים למעלה. רוי, יונתן, תובילו. רוי, חכה, אתה לבד, רוי, אתה לבד. תעצור שם, אתה לבד. קיבלתי, אתה רשאי להפיל כל מה שמגיע מבחוץ. קיבלתי מברג. חבר'ה, קיבלנו דיווח שמתחילים להגיע לפה חוליות גדולות ומתחילות לבדוק מה קורה במתחם. בואו נסיים את זה מהר. תמצאו את הגופה, לפי דעתי מישהו זרק פה רימון והרג אותו עם זה. שמעתי שנזרק רימון וצרחה. אני עולה למעלה.
תמשיך. קיבלתי, עצלן, תודה. חבר'ה, גלגלים מגיעים מכיוון מערב, דושקה. אני אמתיל, זוזו. שיעברו לפה, אני אמלאו, מעיף להם את התחת. היי, יורים עליי מכיוון צפון. אני על הרכב. רשף. לא לזוז. שיעברו פה, נו, בבקשה. נו, קדימה חמודים שלי, בואו תעברו. הופה, התעוררתי. עבודה טובה. למה אני תקוע אבל? אני רואה את עצמי במצב מוזר, נראה לי שזה באג. לא, שומעים אותי? אני תקוע. על החרא הזה. כן, למה אני תקוע? אני תקוע, תנסו להזיז אותי רגע, לקשור אותי, להזיז אותי או משהו. סרנדר? לא.
איך אני מרים את עצמי? שנייה רגע, אני יודע מה אני אעשה. אני חזרתי, אני איתכם. חילוץ לדגל טורקיה. חיובי, המשימה הזאת נגמרה, קיבלנו את המיקום. חבר'ה, כולם אחריי, ציר לבן לכיוון דגל טורקיה. אנחנו שם יוצאים לנקודת חילוץ וממשיכים למטרה הבאה. הופ, התחלה משמאל. חוסה, להמשיך תנועה, להמשיך. בואו נמשיך. מי זה שם מלפנים? תחדול. רסס. נמשיך תנועה. שמעתי משמאל. צרור PKM מצד ימין מאחד הבניינים. כיוון מערב, מישהו שם שם צרור. איפה הוא? אני מעיף שם רסס. רסס נכנס לבניין, עצור, מי שנכנס לבניין, עצור. אני מעיף שם עוד רסס. זה לקומה השנייה הייתה, הכל טוב, כנסו רק לתאר את זה. הוצאתם אותי מחוץ לבניין איכשהו. חוסל, בני, חוסל? תוציא פלש קדימה. זרקת את זה עלינו. חוסל הכלב הזה, תמשיך למעלה, תמשיך. כולם תקינים. הלאה, אתה מפתח. בניין נקי א', אנחנו יוצאים חזרה, ממשיכים לדגל. יאללה, קדימה, רדו. קיבלתי. יציאה לכיוון דרום מערב, אחרי אנחנו ממשיכים תנועה לעבר הנקודה של הסירות. אנחנו ניקח מפה את הסירות ונמשיך לכיוון המטרה. קבל, אתם רשאים. לא לעלות עדיין, חכו. חבר'ה, באו כולם אליי. א', תגיע אליי, תביא את כל הכוח שלך אליי זריז, אני אתן הסבר קצר. מה שקורה, חבר'ה,
מתחם הנשק כרגע נמצא ממש בסימון למטה של חרבות, נמצא כ2 קילומטר 2 מאיתנו בכיוון דרום על אי. האי הזה כולו סבוך, ואנחנו נצטרך להיכנס אליו בצורה יחסית חשאית. יודעים שמשהו יתרחש פה, הם לא יודעים איך אנחנו הולכים להגיע לשם. איך נעשה את זה? אנחנו נפרוץ פה את הסירות דייג האלה ונתחיל תנועה לכיוון האי, נתפרס, נבוא כולנו מכיוון אחד, נתפרס לרוחב כולנו ונשגר את כל מה שיש לנו לכיוון המתחם. טילים, מטולים, רימונים, כל דבר כזה בתאום, כל דבר כזה הולכים לעשות את זה בתאום, והחבר'ה שנמצאים האקספלוסיב עליהם, אנחנו ניכנס לתוך המתחם, נתאר אותו, ונתחיל להטמין על כל הבניין את המטענים, נצא ונפוצץ את המתחם. כן. מה יש? אני רוצה את הסירת דייג הזאת שלא יחשדו בנו, הכל טוב, אני רוצה את הסירות דייג האלה. לא, אני רוצה סירות דייג. חבר'ה, לוודא כולם שיש לכם מספיק... חבר'ה, שנייה רגע עם דיבורים. לוודא שיש לכם כולם מחסניות וכולם שתקינים. כל אחד לעבור על הגוף שלו, לראות שהוא לא פצוע בטעות. יש לנו 20 שניות עד שאנחנו עולים לסירות מבחינתי. מה זה? מה פרס? סבבה, חבר'ה, מה שקורה, אנחנו עולים על הסירות. יונתן, תתפוס סירת דייג אחת, אנחנו ניקח סירת דייג שנייה ואנחנו נתחיל להתקדם ביחד לכיוון המתחם. תיכנס אליי, תדר 3. פרס, אתה מספר 8 ואחרון. חבר'ה שלי, בואו נקפוץ פה למים ונלך לסירה יותר רחוקה. תחזור על הדיווח, מברג. קיבלתי. חבר'ה, קיבלנו דיווח על כוחות קומנדו ימיים. מצפה לנו שם כוח יותר חזק מהרגיל. תהיו מוכנים להכל. צוללנים, סירות, כל דבר שמשתמע מנושא הים. מי הנהג שלנו? עצלן, אתה חברת אלינו? סבבה. בוא נעשה מספרי ברזל, 1 על הסירה. 3, איפה אתה 3? חבר'ה, 4 נאמר, איפה 5? 3 נאמר, 6. דוד. מעולה. א', אנחנו מתחילים תנועה עכשיו לכיוון האי, אני מסרטט ציר. א', הסתדרת עם יציאה? תראו אותם למעלה על הזה שם. כן. יא בן זונה, אני שונא את הרעשים האלה. חבר'ה, זה הישורת האחרונה, אנחנו פושטים על המתחם ומתחילים לתת את הכל קדימה. מה שאני אומר, זה מועד לפורענות, לשים לב לאש שלכם שלא יהיה פה בטעות דוצים. לפתוח מרווחים,
ולהיות אחד ליד השני, ולתת כיוון אש שאתם יודעים שאין מלפניכם אף אחד. נשים לב לזה. פרס, מה שלומנו? פספסת צניחה בהתחלה, אבל הכל מצולם, הכל בסדר. עבור שני, עבור לאחרונה. אין בעיה, קיבלתי. מה אומר, ניצה, נחזור לרולפליי עם החבר'ה שם? נו. שקרן מסריח. מה? אתה צריך לי שיחה אחרי זה הדבר הזה, מה זה? לא אומרים את זה ככה באהלן אהלן. כן. משהו הפיל לך את הרחפן? משהו הפיל לך את הרחפן? לא נורא, אנחנו באים בכיסוי של דייגים. פרס! השפיע עליך עכשיו, השפיע עליך חזק בתקופה הזאת? אחרי זה נדבר, עכשיו תהנה מהמשימה, אני רוצה שתהנה. מה סירת גומי? איפה? אני לא מבין כלום. תחנות קבלו מלפנים, אזימוט 122, מרחק של 100 קצרים, כרגע סירת גומי נעה לכיוון מזרח. א', קיבלת? כרגע לא לפתוח בס, לא זיהה אותם. זיהיתי שתי מלוכלכים בתוך הסירת גומי. חיובי, זיהיתי. תפיל. חיובי, תפיל. חבר'ה, נכנסים למוד שכל מה שאתם רואים אתם מפילים. כל מה שזיהיתם להפיל, כל מה שזיהיתם אתם מפילים.
ברגע שיש לך אש טובה ועין טובה לדבר הזה, תרביץ. דבר בקשר, אני לא שומע כלום. אף אחד לא פורק מהסירה בלי הוראה שלי. יש צוללנים? תפרק. א', צוללנים בכניסה למים, בחוף. ממש פה בכיוון דרום מערב. פרקו את האמא שלהם, פרקו את האמא שלהם. לא לפרוק, לא לפרוק, לא לפרוק, לא לפרוק עדיין, לא לפרוק. לעט ולא לפרוק. פריקה, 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 פריקה לכיוון דרום, פריקה לכיוון דרום. א' תפרוק, א' תפרוק. חבר'ה, לא להתקדם לבד, לא להתקדם לבד. יש לנו אש מכיוון מזרח, להישאר מצד שמאל שלי כולם. כל הכוח שלנו מצד שמאל שלי. עמנואל, מי זה שמה? בואו אליי, בואו אליי, בואו אליי. לכיוון הפריקה של הסירה שפרקנו. ניצן, תגיע אליי, ניצן. חבר'ה, להיות קרובים אחד לשני. לנוע לאט, אנחנו כרגע נעים לקו ראשון של העצים, קדימה. א', דוח מצב שלך. קיבלתי, אנחנו צריכים לחבור אחד לשני, אני לא רוצה להיות במרחקים גדולים שלא יהיו פה דוצים. צבעו את עצמכם כולם בצבע ירוק ואני בצבע כחול. מתחילים בדילוגים קדימה. דוד, תום ותמיר דילוג קדימה לכיוון הסלע. בסדר, יאללה. דוד, תמיר וניצן קדימה. מימיננו כוח שלנו, זהירות. א', תדליק פנץ, א'. רות, אנחנו מצד שמאל שלך, מכיוון מזרח. קיבלתי, כיוון דרום, דושקה, הגיוני מאוד. קיבלתי, מלפנים, מלפנים, מצד שמאל. חוסל, חוסל, חוסל. לא לרוץ יותר מדי, לנוע לאט, לנוע לאט, לנוע לאט, חבר'ה. יונתן, תפתח שמאלה שלנו לכיוון דרום מזרח. חבר'ה, לעצור, לעצור, אתם רצים מהר, לאט, לאט, להוריד קצב. הנה הדושקה שירתה עלינו. לנוע בקונטרול C, לנוע לאט, הליכה איטית, קנים למעלה, כל מה שמגיע אנחנו מפרקים. א', תפתח משמאלי. תמיר, תגיע אליה, אנחנו צריכים פה אש רתק לכיוון דרום. מטולים קדימה, מטולים קדימה לכיוון דרום מערב. אין לך תחמושת? וואי וואי. אנחנו ממשיכים תנועה איטית למטה, תנועה איטית חבר'ה, איטית לכיוון דרום מערב ביחד. וואי, אני אוכל פה אש.
כן, חכה, אל תטפל בי עכשיו, לא עכשיו. להילחם, תנו אש רתק לכיוון. תעיפו רסס לכיוון הסמוק, רסס. אכלנו פה RPG, לפי דעתי יש לי פה הרן, תגיעו אליי יונתן, תגיעו אליי. יש לי פה פצוע, מי זה פה עליו? טוב, אתה עליו צמוד, אתה לא משחרר ממנו. אתה לא עוזב אותו. תביא דוד אליי, כולם לרדת קריאה ולעמוד איפה שאתם נמצאים. תביא את ניצן, גם הוא נפל לי פה. תביא אותו אחורה. א', יש לי פה 3 פצועים. עמנואל, תעף לי רימוני רסס למטה. עמנואל, רימונים למטה. חבר'ה, יונתן, תביא לי את החבר'ה שלך לפה, שיורידו קצת הראש שלהם למטה ויתנו פה רתק למטה. איפה דוד? תביא את דוד לשם, זרוק אותו שם איפה שהפצוע. מספרי ברזל להתפקד, 1. דוד פצוע, יש לנו את פרס פצוע ויש לנו את ניצן פצוע. חבר'ה, קיבלתי, איפה דניס? יש פה, איפה פרס? אתה עליו, ככה. דניס. איפה בן? תהיה עליו, תראה שהוא תקין. תפסיקו לזרוק סמוקים, זרוקו רסס קדימה, רסס. אני גם קצת פצוע. אני אטפל בעצמי, מי זה פה פצוע מקדימה? תחזור קצת אחורה. טפל בעצמך מאחורה, לא פה קדימה. אתה באמצע קו האש, אחי, תעוף אחורה. יונתן, אנחנו נתחיל להתקדם בצורה אחרת. לא טוב ככה. אוי ואבוי. אף אחד לא עושה פיקים, כולם יושבים פה עכשיו ולא זזים מילימטר. כולם עכשיו שוכבים וכוונות קדימה. מה שקורה, אנחנו זורקים רימוני עשן קדימה ועושים איגוף לכיוון מערב כולם. יוצאים את השטח הזה. אנחנו, הפוך, נלך לשם עכשיו, נעשה פה מיסוך עשן ונעוף ימינה. עכשיו מטפלים רגע בפצועים וכולם נשארים סטטיים. מה עם בני פה? יופי, יש לנו פה את דוד ויש לנו פה את בני, נכון? מי זה פה? תום, לך קדימה. כוונת קדימה, שכב שם. מי זה פה? עמנואל, אתה ימינה, כל הגזרה שלך זה מערבה. פרס בוא אליי, פרס אליי. תצמד לי עמנואל, פרס יצמד לי עמנואל, אתה לא עוזב אותו. נפל שם, נפל למטה. ברגע שאחד מהם קם, השני עולה על הכתפיים. ברגע שהוא מיוצב, אנחנו דופקים פה איגוף, עפים מפה. חוליה ממערב, חוליה ענקית ממערב. אני עם עצורים, נגמר לי הכדורים. זרוק לי פה, אני לא יכול להתעסק בזה עכשיו עם האינטראקשן. מלפני, עמנואל שמה. וואי. יונתן, יש לנו פה מערב מלא מחבלים. זרקת לי?
אין לך רסס? חבר'ה, אני חייב פה מטולים לכיוון מערב, עכשיו. כולם נסוגים אחורה, באו איתי, נסוגים לכיוון צפון-מזרח. צפון-מזרח, כולם עכשיו. להרים פצועים, להרים את הפצועים, באו איתי, קבלת החלטות. קדימה, להרים את דוד, תרימו אותו על הכתפיים. כולם איתי לכיוון צפון-מזרח. צפון-מזרח, לנוע איתי עכשיו. לרדת אליי למטה, רק אני עם פנץ. להגיע אליי. אני פה בכיוון צפון מערב. לא נרגע, הם פשוט לא הורים על כלום עכשיו, כי אנחנו דופקים להם איגוף. תגיעו איתי. א', להיות איתי, תהיו איתי פה צמודים. חבר'ה, אני לא מוביל את זה לבד. אני נלקל פה, אני אתעכל לבד. חותכים פה עכשיו שמאלה, חבר'ה, שמאלה. קיבלתי, תעבור אותנו. הצוות שלי תעצרו, הכוח א' עובר אותנו. שלח משינגלים קדימה, יונתן. חבר'ה עם מגים. שיט. חבר'ה ממשיכים תנועה. לחבות לזירות, כל מי שימה לזירות פה. יש בדרום מערב מסעית, חבר'ה. זיהוי של תמיר. עזוב את זה, נמשיך. אל תבצעו אש עדיין, לחבות לזירה תום. אל תבצעו אש, אנחנו כרגע רוצים לאגף אותם ולהפתיע. יונתן, תהיה מוכן לחתוך פה שמאלה, תהיה מוכן. תפרס עוד קדימה. הכוח שלי תעצרו. ניתן לאלף פה להמשיך קדימה. תוריד אותו, תתחיל לטפל בו. CPR. כל החבר'ה איתי להתפרס מצד ימין שלי, אנחנו נכנסים פנימה. דוד נפל. לא, זה לא ריספאון, הוא איבד. חכו רגע, אני רוצה להבין. דוד, תחבור אלינו. הוא לא עשה ריספאון, אחי. לא, הוא לא עשה ריספאון. הוא היה עכשיו בלי הכרה איזה 4 דקות, 5 דקות. חבר'ה, לפרוס רוחב. תפרסו פה רוחב בבקשה. מצד ימין שלי אנחנו הולכים להיכנס פה פנימה. חבר'ה, סתום פיות. תפתחו מצד ימין שלי רוחב בבקשה. אל תדאג, מכינים את הכוח. א', מתחילים תנועה איטית למעלה. תנועו לאט, אנחנו ננוע בשורת רוחב ונתחיל לתפוס כמו שמגיע. תשתמשו בטילים, מטולים, כל מה שיש. הלאה, חבר'ה, תחילת תנועה. שמע היטב, תמשיך. תעלו לכיוון מזרח, תנועו לאט, חבר'ה. צבוע. אין לי רסס. רסס יוצא. תחבור אלינו.
יאללה, להתקדם. למה סמוק? אתה מזיין אותנו? למה? תעיף את זה מאחורינו, תעיף את זה מאחורינו. חכו עם הכניסה הראשית שם, חכו, חכו. חבר'ה שלי, תגיעו אליי בצד שמאל של הבניין. כניסה צפונית, כניסה צפונית, תגיעו אליי מהר. להגיע אליי, כניסה צפונית. א', קבל, אני נכנס מהכניסה הצפונית, אתה רשאי כניסה. אתם איתי, חבר'ה? הלאה, נכנס. א', זהירות מדוצים, אנחנו בצד הצפוני. עבר דרכי איכשהו, לא יודע. עולה לקומה השנייה, יש לנו פצועים? גם אני, תמשיכו. אוי, אני מעצור, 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 מעצור. מעולה. נשתלט על הקומה השנייה, אני עולה לשלישית. אני כולי פתוח של החיים. אני כולי פתוח, תמשיכו לקומה למעלה, תמשיכו לקומה למעלה, תמשיכו לבלעדיי, בלעדיי, בלעדיי. קיבלתי להתחיל לסמן את החדרים האלה ולהטמין שם פצצות. חבר'ה, תמשיכו תנועה למעלה, תום, להמשיך למעלה. קיבלתי להטמין מטענים. אני עדיין מדמם. כן, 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 עופר, תעלו איתי למעלה. תמשיכו קדימה, אני מטפל בעצמי. תמשיכו קדימה בדלת בצד שמאל, דלת צד שמאל. יאללה חבר'ה, טוב מאוד, טוב מאוד. להמשיך תנועה מלפנים, מלפנים, מלפנים. עבודה יפה. אני אצטרך בהמשך, קודם כל נלחמים. אני נכנס פה לבדי. סבבה. חדר נקי. חבר'ה, אתם תקינים שם במסדרון? חבר'ה, מלוכלכים מבחוץ, מלוכלכים מבחוץ, מבחוץ. לא להטמין עדיין. קיבלתי כמו כן לא להטמין שום מטענים. א', לא להטמין שום מטענים, לא להטמין. חבר'ה, כרגע אנחנו בבית בהגנה, טיפולים ואש, זה מה שאנחנו עושים, טיפולים וכל מה שמגיע מבחוץ. אני אכנס לפה רגע, אז בוא. א' מב', תמצא לנו נקודת יציאה שיכולה להיות נקייה, אנחנו נטמין לכולם 2 דקות על הבניין, נשים את המטען ונצא. יציאה מכיוון דרום קיבלתי, רוב האש מגיעה מצפון. כל התחנות קבלו להיות מוכנים ליציאה לכיוון דרום של המתחם. אנחנו הולכים להטמין ולצאת. קיבלתי לא להטמין. לא להטמין. קיבלתי, כרגע אנחנו נלחמים פה בבית בהגנה. שנייה, חבר'ה, לתפוס פה. כולם לתפוס עמדות, לתת אש כמה שיותר חזקה עכשיו החוצה, ולהיות מוכנים לאלף שלי ליציאה.
יש להם קלאצ'ים שמפחלים לו את התחת. בואו נעשה ככה, כל מי שאין לו מטענים להגיע לכניסה, לקומה הראשונה למטה, לכניסה הדרומית. א', תשלח את כל החבר'ה שלך שללא המטענים לכניסה הדרומית בקומה הראשונה. חיובי, שומעים. לרדת למטה. שומעים. תם ירדו למטה לקומה התחתונה, יציאה הדרום-מערבית. תגיעו כולם. צריך לזרוק פה, יש למישהו סטיקלייט? הנה, זרוק פה סטיקלייט. שלילי, קטנה. א', אתה שומע אותי? יש לי פה פצועים, נו באמת. יש לי פה פצוע, יש לי פה פצועים. בוא אחורה, בני, בוא אחורה. כולם לרדת למטה, יציאה מערבית. דוד כמעט אכל את הכדור. שומע, כרגע תגיע לקומה הראשונה, כניסה דרומית. דרום מערבית. כמה זמן שמתם? תרים את יונתן, צא מהבניין, שמו הטמנה. אני הולך להתעלף כנראה. לצאת מהבניין, כולם לצאת מהבניין כולם. לצאת עכשיו מהבניין לכיוון דרום מערב, עכשיו. תחפו עליהם. חבר'ה, לצאת משם. כמה התמנתם, דוד? מעולה. 3, אוקיי. כולם יצאו? כל החבר'ה של א' יצאו? אם לא, אני נכנס פנימה, מה אתם מפגרים? תענו לי, א'. בוודאות. יאללה. איזה טנק. שמנו מטען. סבבה. בואו נחכה לפיצוץ, ואנחנו יוצאים איתה השטח, כרגע דרדר בכיוון, מגיע לכיווננו. מטען ראשון. מה זה, אמור להפיל את הבניין. יש עוד פיצוצים, אמרת שמת 3. כולם לרדת למטה לחוף, עכשיו, לרדת לחוף למטה, עכשיו. מבריג, מגיע לנו דרדר כרגע? ועוד קיבלתי. חבר'ה שלי, עיניים לכיוון דרום-מזרח, יש עדיין מלוכלכים בתא שטח. חיפויים לכיוון דרום, ממערב למזרח.
תפתחו פה רוחב, כולם, רוחב לכיוון דרום מערב, דרום מזרח. אני צריך טיפול, דוד? אני צריך טיפול? מה זה הסירות האלה? חיובי, מתי מגיע הדרדר? חבר'ה, שמישהו יזרוק פה סמוק. א', תוודא שכולם נמצאים. תפתחו 360, תנו לו לנחות בבטחה, תפתחו פה כמו שצריך. יאללה, קדימה לעלות, לעלות כולם, לעלות כולם. תעלו למעלה, לעלות למסוק. פרס לעלות, פרס. פרס לעלות. הלאה, צא, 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 צא. די. לא, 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 נעשה פה. אז בואו נשגר אתכם, נו, בואו נשגר את כולם שנייה. לא, לא בתים ספיק, אני מכיר אתכם. לא. לא. רדו למטה כולם. מי חסר לי? תום. תום לא שוגר. רגע. טוב, תעשו פה איזה צורה הנדסית. כן, אני שם ליום, דקה, דקה, דקה. לא לראות, לא לראות, לא לראות! וואו, ניצן. תלחצו N, עכשיו רואים, הופה. יאללה, חבר'ה, לפתוח איזה חצי עיגול כזה מסביבי. נעשה לכם הילים, שנייה. יאללה, תומר, תגיע. דוד פי, דוד. דוד, תגיע. דוד. צד ימין פה. יאללה, חבר'ה, חדל דיבורים? אני לא שומע. די מהירי. אוקיי. בואו נעשה סיכום. חבר'ה יקרים, בואו נעשה סיכום. אני רוצה לשמוע את כולם.
אז בואו נעשה את זה זריז, כל אחד כמה מילים. אז אני אגיד מהצד שלי, שכן אני משוחד, זו המשימה שלי, בזיהוז של תומר, אבל אני אומר שאני לא ידעתי איפה אף מחבל, כי אני לא שמתי מחבלים, כי הבאתי לתומר ב-100% לעשות מה שהוא רוצה. תומר, ממש נהניתי מהזיהוס. אה, הקונספט של המשימה, אני חיכיתי לזה הרבה זמן שנעשה משהו כזה, אז גם לקחתי יוזמה ובניתי. רוב המשימות שלנו עד עכשיו היו מאוד אגרסיביות. כניסה בתור חיל רגלים קלאסי, שטח פתוח, שטח אורבני, עם טנקים ועם מסוקים ומטוסים והכל. חיפשתי קצת משהו אחר. אני לא אשקר, היה לי קצת קשה לפקד עליכם, הרגשתי שאני צריך לחזור על הרבה דברים כמה פעמים. שוב, זה לא היה צוות אורגני שאני רגיל לעבוד, אבל אמורות להיות פה גם איזה פקודות בסיסיות שאתם אמורים לעשות אותן באותו רגע בלי בלבולי שכל. הרבה עיכובים כאלה כזה של בין לבין, דיבורים, בלבולי שכל, נגיד סתם ב... ב... בלחימה עכשיו בתוך היער, הרגשתי שאם לא הייתי מתחיל לצחוח וחוזר על אותו דבר איזה 10 פעמים, כולנו היינו נשחטים שם. היה חבר'ה פצועים, היו חבר'ה שהיו בשוק, שפשוט ישבו עם נשק למטה וחיכו שמישהו יגיד להם מה לעשות, והיו חבר'ה שנלחמו. עמנואל פה, כל הכיוון מערב, חיסל שם כמות מחבלים לא נורמלית, הוא היה לבד. אז אני ממש הגעתי לאנשים פיזיים, אמרתי, אתה נצמד אליו, אתה נצמד אליו, אתה שוכב, וזה לא אמור להיות ככה. יש התקלה, יש שרן, חובשים, אני צעקתי הרן 1000 פעם, אתם לוקחים ניהול על 3 הפצועים שהיו, כל השאר נלחמים. אלא אם כן נאמר לכם אחרת לבוא לעזור. אבל היה פה כאלה שנלחמו גם עומדים באמצע הגבעה, הכי חשופים שיש בעולם, עוד פצועים לקוח כל פעם, כי לא שמרו על לוחמת פרט נכונה, לא היו מאחורי מחסה, לא היו עם הראש שלהם למטה, לא טפטפו איש בצורה חכמה ונגמר להם הכדורים. זה לוחמת פרט, אני לא יכול ללמד אתכם את הדברים האלה כל הזמן. זה דברים שאתם אמורים לעשות באוטומט. אנחנו, כן, בסוף הסיכום הזה אני אתן איזה כמה מילים לגבי מה הולך להיות בהמשך, וזהו. זה מהצד שלי, נהניתי אבל מאוד. זהו, יונתן מהצד שלך? כן, אני בניתי אותה לשבת ואמרתי נעשה אותה לשישי בסוף. סבבה, חבר'ה שלכם, אנחנו נעבור אחד אחד, תנו שיפור, שימור, אהבתם, לא אהבתם, מה לא אהבתם תגידו, יותר חשוב לי מאשר אהבתם. דוד, נתחיל איתך. לא שומעים אותך אם אתה מדבר? סבבה. מה זאת אומרת? מה, לאגים? אוקיי. לא, יכול להיות שלא שמת לב, אוקיי. לא, בוא נדבר אבל דוד על המשימה מבחינת החוויה, מבחינת השיפור שימוש של המשימה לפעם הבאה, לדברים כאלה. אבל כן, יש פה הרבה בעיות עם לוחמת פרט. אוקיי, סבבה. ניצן? לא שומעים אותך אם אתה מדבר? מה? אוקיי. סבבה, היה פה מלא, אבל אוקיי. סבבה, שלך, שלך. אין מה.
אתה אומר ממד הגובה היה חסר. כל הלוחמה ממד הגובה. אוקיי, סבבה. לא, בסדר. דגש טוב האמת. אתה עם מלא רעשים במיקרופון, ניצן. אתה עם מלא רעשים. מלחמה של עופר וניצן. מי המיקרופון הכי מעצבן? אני אקנה לכם מיקרופון. אני אקנה לכם מיקרופון. אני אקנה לכם מיקרופון. הזין שלי. תמשיך. תראה פה, זה סחנה, אני אגע בזיכרון, אתה יודע. כן. תמשיך ניצן. אוקיי. בני. בני, לא, תשאר לסיכום. כולם עכשיו יקשיבו לך, אתה לא תלך. בני. אהה. אוקיי, אני אשאל אותך שאלה. איך שאלת את זה? אתה זוכר את המילים בדיוק? אוקיי, סבבה. מעולה, אז ככה אמורים לעשות. כן. אבל עוד פעם, אתה יודע, אם אני כנראה לא שמעתי את זה, או אף אחד לא שמע את זה, תעשה את זה. תעשה את זה. אתה חושב שזה חיים ומוות, תעשה את זה. אחרי זה אני אשאל אותך איפה היית, היית אומר לי את זה, אני אומר לך, אוקיי. זהו. זה להגדיל ראש. סבבה? סבבה, תום? אז אני יכול להגיד לך שאתה היית מעולה. אתה צריך יותר לשים לב ללוחמת פרט, סתם למשל, אני יכול לתת לך דוגמה למשהו מול כולם? סבבה, אז בשלב של הארן היה קטע שראיתי אותך פשוט יושב ככה, וכזה מסתכל ימינה שמאלה ומחפש מה לעשות, שהיה מולך חבר'ה ששכבו על הרצפה, נתנו אש, והיה חבר'ה של חופשים שנתנו טיפולים. מה שאני צריך אותך פה זה או שתחליט שאתה עוזר בטיפולים, או שאתה עוזר בלתת אש, לזרוק רימונים ולהשתמש בתחמושת שלך. אנחנו צריכים פה בסוף כל נשק של כל אחד פה. זה חשוב. יכול להיות, אבל זה הדבר היחידי. חוץ מזה אתה על הכיפק לגמרי, ואתה רואים שיפור בין משימה למשימה. דולב? לא שומעים אותך? וואי, ממש חלש. רק אני שומע אותו חלש?